אני תכף בת 30. כששואלים אותי מה אני עושה בחיים, זה לוקח 30 דקות להסביר. אני תכף בת 30, וכנראה שזה הזמן להודות שזה אומר שיש דברים שכבר לא יקרו בחיים שלי. נניח, אני לא אסע לטיול אחרי צבא באוסטרליה. זה לא אומר שלא אגיע לאוסטרליה, וזה בלי ספק יהיה אחרי צבא ולא לפני, אבל טיול אחרי צבא לאוסטרליה, זה לא. לפני גיל 30 לא יהיו לי ילדים, לא תהיה לי עבודה של גדולים, אבל גם לא תהיה לי עבודה מועדפת, כזו של משתחררים, כזו שלמי אכפת ושיפטר אותי המניאק. אם רציתי לעבוד בקטיף או בתחנת דלק, זה לא יקרה. אני גם לא המלצר. לא כי זה מתחת לכבודי, חלילה, אני פשוט כבר לא בגיל, ואם לא התחלתי עד עכשיו, אז עכשיו כבר ממש פדיחות להתחיל. אני תכף בת 30 ואני יודעת לבשל פחות או יותר כל מה שאימא שלי הכינה אי פעם, אבל לה זה תמיד יוצא הרבה יותר טעים. וזה בסדר, כי היא עדיין מנסה להגיע לרמה של סבתא, ועכשיו כשהיא בת 62, יש מצב שהיא פיצחה את הסוד של הממולאים. אני תכף בת 30, וזה מעניין, כי לדור שלי אמרו שהעולם שייך לצעירים, ואני רק משתכנעת יותר ויותר שזה משפט ממש מטומטם לומר. לפני 10 שנים אכלתי סרטים על עצמי, על גברים, על החיים, על שטויות. כל מה שהלחיץ אותי התברר כבולשיט, ודברים שפתרתי במשיכת כתף התבררו כהרבה יותר משמעותיים. הדבר הכי גרוע במשפט הזה הוא שכשאת בת 20 ואומרים לך שהעולם שייך לצעירים, את באמת חושבת ששאר בני הדור שלך יודעים ומבריקים ומצליחים ומבינים מה לעשות עם עצמם, אז כנראה שרק את מפגרת. ואם העולם אכן שייך לצעירים, הרי שמפה זה רק ילך וידרדר, הרי נלך ונתקער ונשבר, אז כבר עדיף למות. לא. אני תכף בת 30 והעולם ממש לא שייך לי, אבל הוא בטוח לא היה שייך לי יותר לפני 10 שנים. אני לא אהיה כוכבת רוק, ובטח לא אמות בגיל 27, אבל מי רוצה להיות כוכב רוק? בימינו עדיף להיות משורר, ועל כל הדברים שהזכרתי אני לא מתחרטת בכלל. אם כבר מתחרטת, אז על זה שלא למדתי פסנתר. אני תכף בת 30 והחיים שלי עד כה לא הפסיקו להפתיע. שום דבר לא קרה כמו שדמיינתי, ומזל, כי כל מה שכן היה סתמי ומאכזב. אני תכף בת 30 וזה סתם גיל. יום אחרי היום הולדת אני אקום, וזה יהיה פשוט יום רגיל.